מפסטיבל הזמר. למען האמת, זה היה פסטיבל הזמר האחרון, אחריו כבר בא הקדם אירוויזיון. אילנה אביטל, לפני 17 שנה, הייתה בת 17, כמעט בת 17, צעירה יותר אפילו, ושרה את שירו של שייקה פייקוב, אותך, וזכתה במקום השלישי בהופעת הבכורה שלה. היום זמרים מחדשים את שירים ישנים של אחרים. היא עשתה את הדבר הבלתי צפוי לחלוטין. היא חידשה שיר של עצמה באלבומה החדש, אותך פעם שנייה. הנה שתי הפעמים, בזו אחר זו, אילנה אביטל. מוכרחים לעשות משהו בעניין רוח הפרצים באולפן. אילנה אביטל, אותך, 77-94, והנה היא מצטרפת אלינו. אילנה, בואי שבי, בבקשה. ערב טוב. ערב טוב, אהוד. טרון קרייטלר, את מכירה? אילנה אביטל. סחטן על העגילים. זה הסטייל היום. זה משהו. האמת היא שאת מאוד יצירתית. את מציירת ואת מפסלת. נכון. את גם תופרת את השמלות שלך לפעמים? לפעמים. פעם יותר מאשר היום? היום אין לי הרבה זמן. האופנה מטרידה אותך? היא מהווה עול או שאת שמחה בשינויים שלה? שדברים נשארו או חזרו בעצם. לא, זה פשוט לא יאומן, אבל האופנה חוזרת. ומאוד חבל שאהבתי את הבגדי ים הקודמים שלי. אולי היום הייתי מאוד במודה. כן, בהחלט. ולך יש בן... בגיל ההתבגרות, בין 14-14.5, והוא ממש מיטיב לזמר. כן. ורון, הוא רוצה לשיר, הבן של אילנה, עמית. אתה היית מעודד אותו לשיר? ויש לו פוטנציאל. ויש לו פוטנציאל. כל אחד שיגשים את הפוטנציאל שלו, אם הוא מרגיש שיכול, שינסה, שהקהל ישפוט. אני יודע שיש לבטים, לפחות מצד האב, מצד שלמה צח המפיק. גם ממני. וגם ממני. תראה, המקצוע הזה הוא בהחלט לא קל. והוא מפיק של העניין הזה עצמו, והוא לא מעודד את עמית בעצם. גם אני לא כל כך מעודדת אותו. אבל כשהילד מתעקש... אני לא אעמוד בדרכו בשום פנים ואופן. אם הוא ירצה לשיר, אז תפדל. למה האמת, הוא מאוד רוצה. ואני חייב להגיד ששמחתי
כשאת ושלמה הסכמתם שהוא ישיר יחד איתך כאן דואט, ששמעתי אותו שר יחד איתך כשהוא היה בר מצווה. נכון. זה היה רגע מרגש ביותר. אמנם אז הוא היה טנור, היום תוך שנה הוא הפך לבריטון. כן, בז, בז, בז. זה משהו. זה משהו. בכל אופן, השיר הוא עוף גוזל. ואני מזמין אותך להצטרף אל בנך עמית ולשיר את השיר ביחד. טוב. תודה רבה לך, אילנה אביטל. בבקשה. הנה, והשיר, עוף גוזל, הוא כמובן שירם של אריק איינשטיין ומיקי גבריאלוב. אילנה אביטל ועמית צח. הגוזלים שלי עזבו את הקיר, פרסו כנפיים ועפו, ואני טיפוס כנה נשארתי בקיר, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום. אז מה פלא שאני קצת אוהב? וגם אני עזבתי, כן, אבל עכשיו שבא הרגע, אז מכני קצת בגרון, מכני קצת בגרון. והגוזל הזה כבר מעופף, אין שום ספק. תודה לעמית צח ולאילנה אביטל. בתחילת שנות ה-60 נעשו ניסיונות לעודד אותנו להשתמש יותר ויותר באופניים. בתחילת שנות ה-60 עם ינקלה בן סירא. אי אפשר לזוז. הזמן קצר. יש לו פתרון. באופני ICM תגיע לכל מקום בזמן קצר. אופני ICM קלות וחזקות. עכשיו יש לו זמן. הוא נסע ב-ICM. ב-ICM
בסמל, שים לב לגמל, ICM. את השיר הבא שאני מבקש להראות, אני לא חושב שאתה מכיר. מעניין לדעת, הוא שיר שצעד בראש המצעד האמריקני ב-1966. אני לא מתאר על שירים אמריקאים בכלל, אני הרבה יותר מעדיף את הזמר העברי. כן, כל הכבוד. אנחנו נראה עכשיו את ננסי סינטרה, שהיא ביתו של פרנק סינטרה, בלהיטה גדול מאוד משנת 1966. מגפיים אלה נועדו להליכה. בבקשה. All over you. Yeah.